קול. עכשיו הרצאה של מיקי על חידות בפייתון. מיקי, אתה איתנו? מיקי במיוט. מיקי, אתה במיוט. אתה יכול, מישהו יכול להפוך אותו לא במיוט? גבור? אני לא מיוט. עכשיו אני בסדר? היית כל הזמן הזה במיוט. אתה יכול להתחיל מהתחלה? אוי לבושה. אז שלום לכולם. אני מיקי, אני מבלה את רוב הזמן שלי בהדרכות ובייעוץ, ועם בוא הקורונה הרבה פחות בהדרכות, למרות שעכשיו אני קצת כן רואה יותר. והיות והתפנה לי זמן, אז כתבתי ספר אחד או שלושה. והרעיון של הספרים האלה, שאני קורא להם Brain Teasers, זה שאני מראה לכם תוכנית קצרה בנושא מסוים, יש לי בפייתון, כמו שאני מדבר עכשיו, יש אחד על פנדאס, אחד על גו. אני מבקש מכם לנחש את הארטפוט, ואחרי זה יש איזה קצת דיון על למה האוטפוט נראה כמו שהוא נראה. אז אני הולך לעשות פה 10 שאלות מהספר, כשהרעיון הוא אני אראה לכם תוכנית, ירוץ טיימר של 20 שניות שבהם אני אתן לכם לנסות לנחש את האוטפוט, ואז אתם תראו מה האוטפוט. האוטפוט יכול להיות איזשהו אוטפוט או איזשהו אקספשן שיקרה, וסתם ככה אני משתמש בפייתון 3.8, מקווה שב-3.9 הדברים לא ישתנו. ואחרי זה אני אנסה להסביר למה האוטפוט הוא כמו שהוא נראה, ואם יש לכם שאלות, אז אתם מוזמנים לשאול. אוקיי, אז בואו נתחיל. אז האוטפוט הוא אפס. אני חושב... אני בטוח שצריך להגיד אחרי, לא לפני, אוף. סליחה. לא, לא, לא. אני חושב, אני מניע... אם כולם רוצים לצעוק את זה אחרי זה, אז סבבה, אבל... אני חושב בשבילכם, כן? לראות אם אתם צדקתם או לא. מי שטעה, מן הסתם, לומד יותר טוב, כי יש הרבה מחקרים שמראים שמי שטועה תוך כדי לימוד, לומד יותר טוב. בכל מקרה, מה שאנחנו מקבלים פה זה אפס. והשאלה היא למה אפס, למרות שעשינו את ה-self.account פלוס שווה אחד. והתשובה היא שמישהו רוצה להסביר או שאני אסביר? אוקיי, אז התשובה היא שאיך שפייתון מחפש אטריביוטים, שאתם עושים self.account, הוא קודם הולך לדיקשנרי של האובייקט עצמו, ואחרי זה, הוא הולך לדיקשנרי של הקלאס של האובייקט, ואחרי זה הוא מתחיל לעלות במעלה עץ הירושה, למצוא את האטריביוט שהוא מחפש. אז במקרה שאנחנו עשינו self-count פלוס שווה 1, זה בעצם self.count שווה ל-self.count ועוד 1. אז פעם ראשונה שהוא מחפש את הקאונט, הוא לא מוצא אותו באינסטנס, הוא הולך לקלאס, הוא מקבל 0, מוסיף לו 1, ועכשיו שותל את הקאונט בדיקשנרי של האינסטנס, ולכן... אקאונט של הפלייר, של הקלאס עצמו, לא השתנה. מה שהשתנה זה שיש לנו אטריבוט עכשיו חדש באינסטנס. כן, אם אנחנו רואים את המשתנים של הפלייר, אז אתם רואים שהאקאונט שלו נשאר אפס. וזה מה שאנחנו מדפיסים בעצם. הפתרון הנכון הוא פשוט לעשות פשוט, לא self.account, אלא player.account פלוס שווה אחד, ואז הדבר עובד. סבבה? זה כאילו, זה מעניין, אבל כאילו, הדבר פה שבאמת כאילו סוג של מעניין זה שיש פה גם קריאה וגם השמה, ובקריאה עושה משהו אחד, ובהשמה עושה משהו אחר. זה כאילו דבר שלא יכול לדעת בלי כאילו לנסות, או בלי להכיר את האינטרנל של פייתון. כן, אני גם יכול להגיד שהרבה מאוד מהטיזרים האלה זה באגים שאני עשיתי. אז... זה לאו דווקא אינטרנל, דרך אגב. אתה יכול לחשוב, להסיק את זה שזה יהיה ככה מלדעת על דברים כמו זה שאינט הוא בעצם אימיוטבל, ואז אתה יכול להבין שפלוס שווה
בעצם חייב לעשות השמה בנפרד מהחישוב, למרות שיש את הדנדר אי-אד שמממש את פלוס שווה. אז האמת זה מעניין שאם עכשיו קאונט לא היה אינט, בוא נגיד שאם הוא היה איזשהו אובייקט שהוא מיוטבל, מעניין אם זה עדיין היה משנה אותו על האינסטנס או על הקלאס. אז אם תנסה את הפטנט הזה עם ליסטים, אתה תראה התנהגות אחרת. אוקיי, הבא בתור. אוי, שכחתי להפעיל את הטיימר. טוב. אז 355 חלקי 113 זה איזשהו קירוב של פאי. ושני דברים שאותי מפתיעים כשאני מסתכל על הדבר הזה, אחד זה שפייתון יש לו יוניקוד אידנטיפיירס, כלומר אתם יכולים להשתמש במשתנה שקוראים לו פאי, גם במשתנים עבריים, בעברית, לא בעבריים. המלצה חמה, אל תעשו את זה. זה מעבר לקוריוז, אני לא מצא מקום שזה עוזר. לפעמים במקומות שאתם תרגמים נוסחאות מתמטיות, אז אולי זה נותן לעשות קוד נחמד, אבל מעבר לזה אני לא רואה. הדבר השני זה החלוקה של 355 ב-113, שבפייתון 3 היא נותנת לנו float, שמה שבפייתון 2 היה מחזיר לנו בעצם אינטיג'ר שלם. אם אנחנו רוצים לשחזר את מה שפייתון עושה, פייתון 2 עושה, אנחנו יכולים להשתמש בחלקי חלקי. שמחזיר לנו חלוקה של אינטיג'ר באינטיג'ר. דרך אגב, דיברת על מה קורה עם אם אתה מגדיר כאילו פאי, כאילו שאתה לא רואה או, כאילו משהו, סיבה טובה לעשות את זה? יש סיבה טובה לא לעשות את זה? כאילו, שנתקלת... כן, כי אלף למצוא את המכה של פאי במקלדת, זה רוב המתכנתים מתקשו איתו. וחיפוש והחלפה וכל כל הדברים האלה די לא נוח. זה מסבך אותה. אנגלית זה, מה לעשות, זה השפה של תכנות, אני מעדיף להישאר שם. אוקיי, הבא בתור. אוקיי, אז זה מדפיס לך רשימה שהצבע השני זה גרין, בלו, מחובר. נכון. אוקיי, אז מה שקורה בפייתון בעצם, שברגע שחסר לנו פסיק, אתם רואים פה חסר פסיק, מבחינת פייתון זה לא שגיאה. זאת אומרת, מבחינת פייתון, אם תסתכלו ממש בספק של השפה, אתם יכולים לעשות דברים כאלה. שאני לפעמים משתמש בהם, שאני רוצה לעשות URL מאוד מאוד ארוך, אני פותח סוגריים, עושה חתיכה מה-URL, מתחתיו עוד חתיכה של URL, וזה לא יוצא טאפל, זה יוצא פשוט הסטרינג מאוד מאוד ארוך, אני חותך אותו למקומות שפייתון ממליצה עליהם באזור ה-79 קרקטר. המלצה החמה היא תמיד לכתוב דברים כמו הדבר הזה, וגם פה להשאיר מה שנקרא את את הדנגלינג קומה, colors, סליחה. את הדנגלינג קומה, אחד זה מונע את הבאגים האלה, זאת אומרת, אם אתם תמיד דואגים שבקצה יש לכם קומה, אז עושה את זה. הדבר השני הנחמד הוא שאם אתם עכשיו תוסיפו עוד איזשהו צבע, מתחת לבלו, כשאתם תעשו דיף בגיט או במשהו אחר, אתם תראו רק את השורה שהשתנתה. אתם לא תראו גם שהוספתם פסיק לבלו ואת השורה למטה, ולכן זה יחסית נחמד. יש להם כבר שפות שמחייבות שיהיו דנגלינג קומאז, ויש שפות של רוע מזל כמו SQL וJavaScript שאי אפשר לעשות את זה. וגם זה חוסך באגים כשמגדירים טאפלים. כן. ואז הופכים אותה מהרבה איברים לאיבר אחד, ואז זה לא יותר באג בכל התוכנה שאנחנו הופכים לאינט וכל מיני כאלה. הכוונה היא שהדבר הזה הוא בעצם הסטרינג-איי, זה לא הטאפל-איי. אתם תמיד צריכים
להוסיף פה פסיק בשביל להפוך את זה לטאפל. כלומר, טאפל לא ממש צריך את הסוגריים, אבל כן, הרעיון הוא שבאמת לעבוד בצורה הזאת. נו. הבא בתור. מדפיס אוקיי, אני חושב. כן. אז הסיבה שזה מדפיס אוקיי, למרות שאם אתם תעשו באופן נפרד את div 1 חלקי 0, זה שהביטויים הבוליאנים של פייתון, וגם assert, הם מה שנקרא short circuit. זאת אומרת, הם לא עושים אבלואציה לפרמטר עד שהם לא צריכים. בניגוד לקריאה לפונקציה, שאם אתם בקריאה לפונקציה הייתם מעבירים את שני הפרמטרים האלה, כותבים my or כזה, אז פייתון קודם כל עושה אבלואציה לפרמטרים, ורק אז שולח אותם לפונקציה, ואז זה לא היה עובד. אתם יכולים להשתמש בזה, דרך אגב, לכל מיני פטנטים, כמו לדוגמה, אם יש לכם איזשהו, דוגמה, אתם עובדים בלוגינג, אז אתם יכולים לעשות כאילו level שווה ל-info, and log.info, משהו שלוקח הרבה זמן. ודבר כזה יקרה אך ורק אם זה יעבוד. אם אתם תמיד תקראו ללוג.info עם איזשהו פרמטר של להשיג אותו לוקח זמן, הדבר הזה בכל מקרה יעבור אבלואציה, כי זה פרמטר לפונקציה. תמצאו את זה בסקשן של הקוקינג של לוגים. אגב, אם עוד אנשים רוצים לצעוק פתרונות חוץ ממני, זה גם סבבה. בדיוק. או ללחוש אותם, איך שבא. אוקיי, זה ידפיס פאונד וולדו. לדעתי לא ידפיס את זה. אז רם צודק. אוקיי, איך קוראים לוולדו בעברית? אני לא זוכר. יש לו איזה תרגום לעברית. אפי. אפי, נכון, איפה אפי, נכון. אוקיי, אז אם אתם מסתכלים על str.find, שזה הדוקומנטציה, אז אתם רואים שאם הוא לא מוצא, הוא מחזיר מינוס אחד. ו... כשאנחנו מסתכלים על הערך הבוליאני של מינוס אחד בפייתון, זה טוב. כן, הדרך הנכונה בפייתון זה לשאול name in text, כן, שזה השאלה הנכונה. כן, בפייתון כל דבר הוא אמת, למעט מספרים שהם אפס, דברים שהם ריקים, none ו-false. כל השאר זה אמת. תגיד, יש חלופה שפויה ל-find? תעשה אין, פשוט ככה. אבל רגע, find, לא, אבל find גם נותן לך את האינדקס. כן, אז יש, כן, יש, אם אתה מתכוון לשטויה בזה שאם, יש את אינדקס שהוא עושה raise ל-value error. כן, זה השפוי. זהו, אז השאלה אם זה שפוי או לא שפוי. לכל אחד יש את השימוש שלו, ו... כן, יותר פייתון עם השגיאות, אתה יודע. כן, אבל מצד שני, אם אתה רוצה לעשות איזשהו list comprehension שעושה filtering לפי find או משהו כזה, אז יותר נוח לך לעבוד עם if str.find לא שווה 1, במקום לעשות try ו-catch, שאז... אבל אם אתה עושה את זה, אתה לא צריך את find מלכתחילה, כי אתה זורק את האינדקס. או שאתה עושה את רשימת האינדקסים רק במקומות שהם... יש מקומות לזה וגם לזה. אוקיי. אם אני לא יוצא את זה, ייתן 2 ו-2. או 1 ו-3, אני לא זוכר כבר. זה כיסית את כל האפשרויות, משה, אז כן. זה אכן 2 ו-2. פייתון 3, הראונדינג שלו, זה משהו שקוראים לו בנקרס ראונדינג. הוא מעגל את האי-זוגיים למעלה ואת הזוגיים למטה, שזה שונה ממה שפייתון 2 עשה, שזה היה away from zero,
והרעיון בבנקרס ראונדינג הזה, שבגדול אם אתם עושים ראונדינג לרשימה ארוכה של מספרים, בהנחה שהאי-זוגים והזוגים פחות או יותר מתפלגים דומה, זה נוטה לבטל את השגיאות אחד של השני, ולכן בסופו של דבר תקבלו משהו שהוא קצת יותר מדויק. חשוב להגיד שזה רק על החצי בדיוק, כן, ראונד 1-4 זה עדיין 1. כן, כן, בדיוק. ברגע ש... מה אתה עושה כדי לקבל ראונד אמיתי, כאילו? מה זה ראונד אמיתי? כאילו, 1.5 ירד ל-1, ו-2.5 ירד ל-2, כאילו. אז אתה עושה פלור. אתה פשוט, אוקיי, סבבה. או אינט, כאילו, סבבה גם. כן. סבבה. או חלקי חלקי 1, כל מיני. כן, חלקי חלקי 1 זה משהו שמפתיע אנשים. כן, אז הדבר הזה נותן לנו value error, ובגדול הסיבה היא שדאטה, אם יש לו ערך מקסימלי, אנחנו לא יכולים לשים כל זמן שאנחנו רוצים. כשאתם מסתכלים ככה על אימפלמנטציה של דאטה, אם היא בסופו של דבר כתובה ב-C, או חלקים ממנה כתובים ב-C, ב-C Python שלנו, ושומרים שם מרחק מאפוק, שזה הראשון לראשון 1970 UTC, גם בשניות או גם בדברים אחרים, ויש גבול לכמה שנכנס, כן, אין דברים, אז יש לנו דאטה עם נקודה מקס, יש לנו גם זמן מינימלי, שזה הראשון לראשון שנת אחד. זה תחום התאריכים שפייתון יכול לטפל בהם. אם אתם גיאולוגים או עתידנים, אז כנראה פייתון זה לא השפה להשתמש בה. הדבר השני הוא ש... אתם כן יכולים, אם אני עושה date שווה ל... ואז כן לוקח את השורה הזאת, אז זה עובד. זאת אומרת, אתם יכולים אחרי הנקודתיים לשים את הפורמטינג הזה של strf-time, ופשוט לעבוד עם f-strings או פורמט ישירות. אתם לא חייבים להפוך קודם ל-strf-time, ואז לכתוב את זה. אז אם יש איזה אתר בג'אנקו שנגיד מקדלג מוצגים ארכיאולוגיים, ואני שם איזה פיד לתאריך שבו עשו את הקד הזה, אני כאילו אשכרה בבעיה עכשיו. כן, כן. יש חבילות צד שלישי שנותנות דייט טייפס יותר, עם טווחים יותר גדולים. השאלה אבל מלכתחילה, גם למה הגבילו את זה בצורה כזאת, או שזה עובד על 32 ביט בהקשר הזה או משהו? אז פייתון שומר את זה ב-C, אני חושב, ב-64 ביט, לא זוכר אם זה סקנדס או מילי סקנדס מאפוק, ואז יש איזושהי הגבלה. זה עדיין מגביל אותך בעצם, אוקיי. יש באג נורא נחמד שנקרא הבאג בשנת 2038, אני חושב, שבו... השניות מהראשון לראשון 1970 הולכים לעשות אוברפלואו ב-32 ביט. בגלל זה אני אומר, אבל זה נראה לי מוזר ש-10,000 שנה זה עדיין יותר מדי זמן, אבל אם אתה אומר מילי שניות, אז יכול להיות שזה העניין. כן, אז יכול להיות. אני לא זוכר בדיוק מה כתוב שם, אבל זה בכל מקרה 2034 או 2038, אני לא זוכר אחד מהם, 32 ביט הולכים לעשות אוברפלואו על אפוק, וזה הולך להיות באג מאתגר. בסוף באג 2000 מגיע באיחור של 30 שנה. זה באג 2000, הוא אחר מאוד מאוד קטן, מה שהולך לקרות שם. זה הבאג 2000 של לינוקס, זה אחד המוכרים. זה לא רק לינוקס. זה הבאג 2000 האמיתי. זה כמעט כל מערכת הפעלה עובדת ככה. אתה אומר, חוץ מווינדוס, הכל. גם ווינדוס מחזיק את זה ככה לפי דעתי. אם אני לא טועה. ובסופו של דבר, כמות ה-embedded devices שרצים על 32 ביט היא מכובדת, תקן להם את הבאגים, זה סיפור לא קטן. כמות האמבטד דיווייס דייסס, אבל שמריצים ווינדוס היא כנראה לא משהו. כן, זה נכון. ולכן זה מחריף יותר את הבאג. האמת היא, עם החידה הזאת הזכרת לי איזו חידה שאני אראה גם בסוף אחרי ההרצאה שלך, של משהו מוזר שפייתון עושה. אז בסוף אני אראה את זה. אוקיי, סבבה.
כן, הדבר הזה הולך להדפיס את, לעשות את כל הלופ, למרות שאנחנו עושים assignment ל-N ל-5, והסיבה היא שבניגוד לשפות כמו C, ששם, מה שנקרא, loop invariant, אתם יכולים לשנות אותו, בכל for loop מחדש, Python עושה assignment ל-N, והוא מתעלם לגמרי ממה שקרה בתוך הגוף של ה-for. נסים לעצור ככה אלולה, שזה לא עובד. כן, אז א', אני מודה שזו שאלה מלוכלכת, כי ביטויים רגולריים זה תמיד סיפור קשה. הקטע המפתיע פה זה הדבר הזה. כן, למה קיבלנו את זה ולא את ה-10 שיש פה? וגם למה 13? לא, למה? כן, למה זה 1 ולא 13? כן, וגם למה זה 1 ולא 13? זה ה-1 וה-0 של ה-10, בגלל שהנקודה כוכבית הראשון תפס כמה שהוא יכול. נכון. אז בגדול ברגולר אקסשן, כמו ששי אמר, הנקודה כוכבית הוא מה שנקרא גרידי. הוא תופס כמה שהוא יכול. ולכן, אם אתם אומרים לו פה, תעשה נקודה כוכבית ואז ספרה אחת או יותר, אז הוא מגיע עד ה-1, כולל, ואז יש לו פה ספרה אחת או יותר. אפשר לפתור את זה בשתי שיטות. אחד זה פשוט להוסיף ספייס, והדבר השני זה שאם שמים סימן שאלה לנקודה כוכבית, אז הוא נהיה non-greedy. כן, אז זה נקודה שהיא, אני נופל עליה מדי פעם ככה בביטויים רגולריים. יש את הבדיחה הידועה על ביטויים רגולריים, שמפתח, יש לו בעיה, אומר, אני אפתור אותה עם ביטוי רגולרי, ועכשיו יש לו שתי בעיות. זאת דוגמה קבועה לדבר. בהתחלה הוא מביא את האחד, בסדר. אז השלוש הוא חלק מהנקודה הכוכבית הבאה. למה אחרי זה הוא מוציא יתר? לא, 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 לא. הוא מוצא את השלוש, הוא מוצא את השלוש, ואז הוא עושה נקודה כוכבית שזה אוכל כולל את האחד, ואז הוא לוקח את האפס. זהו, זה לא מסתדר לי. הוא לא מוצא את השלוש, הוא מוצא את ה-20... לא, נכון, הוא עושה נקודה כוכבית. הוא מוצא את ה-21. זה כולל. זאת אומרת, זה כל הקטע הזה. הוא מתעלם מה-13, זה מה שאתה אומר, שזה יותר הגיוני מאשר מוצא רק את האחד. לא, לא, הוא לא מתעלם מה-13, הוא לוקח את האחד במאץ' השני, ואז הנקודה כוכבית האחרון אוכל את כל הקטע הזה של מיקי. אני חושב שאתה טועה, מיקי. זה לא נשמע לי נכון, זהו. הנקודה הכוכבית הראשון תופס מי אחרי ה-1 של 21 עד לפני ה-1 של 10. זה יותר, נשמע לי יותר הגיוני. תנסה לא עם 13, אלא עם 23, ואז לראות מה קורה. הנקודה הכוכבית הראשון תופס מי אחרי ה-1 של ה-21, עד לפני ה-1 של ה-0. כן, בוא נעשה באמת 23. תחשבו איך המנוע עובד. המנוע עובד שתופס את ה-21. לא, 23 במקום ה-13. מה? 23 במקום ה-13? 23 במקום ה-13, לא במקום ה-21. כן. רגע. ואז נוכל לדעת מה הוא עובד. לא, אל תשים ב-23, תשים מספרים שונים. תשים ספרות שונות. תשים תמיד ספרות שונות בהכל. יאללה, מקורות. אוקיי, סבבה, 1, 2... 3, 4, 5, 6. 3, 4, 5, 6. סבבה. קניתי. רק שאני לא יודע להקליד, חוץ מזה. זה ה-1-0 של ה-10. אוקיי, זהו, נראה לי גם כן שזה ה-1-0 של ה-10, ואז זה מסתדר. אני נעשה איזה מנגינת זה, משהו לקראת ה-Enter, סבבה. אוקיי, אז הוא לקח את ה-12, אחרי זה... כן, אז זה היה אחד של ה-10 מקודם, בקיצור. נכון, נכון, וה-5 וה-6, נכון, צודקי. דילג על ה-34. אני אעשה קורס של... לגמרי.
טוב, תמיד אפשר לסמוך על ביטויים רגולריים שיעוררו איזה דיון מעניין. יכולים להסביר שוב למה זה ככה? כי הנקודה הכוכבית הוא גרידי, הוא לוקח כמה שהוא יכול. אז אנחנו מוצאים סלש די כוכבית שזה ה-12, ואז אנחנו אומרים נקודה כוכבית, תמצא לי ספרה אחת לפחות. לא, מיקי, אני יכול להסביר? כן. אז המנוע עובד שבאמת ה-Backslash D פלוס תופס את ה-12, ואז הנקודה הכוכבית תופס את הכל עד הסוף המחרוזת, עד ה-abstentions הסוף. ואז מתחילים לעשות backtracking, כי אומרים שאוקיי, צריך עוד דיג'יט. ועושים backtracking עד הנקודה שבאמת ה-Backslash D השני תופס את קודמת 6, אז זה עדיין לא מספיק, כי אז יש עוד backslash D פלוס, עושים עוד backtracking אחד, ואז זה מסתדר שהנקודה הכוכבית תופס עד הרווח לפני ה-5, וה-backslash D פלוס תופס את ה-5, ואת ה-backslash D השלישי תופס את ה-6. אבל זה בגלל שהמנוע הולך עד הסוף, ואז הוא עושה backtracking. אחלה, תודה על ההסבר. רגע, אני אציף, כוכבית נחשב דבר גס ברגולר אקספרשן. בטח נקודה כוכבית, שגם היה יכול, אם היית עושה 1, 2, 3, 4, 5, הוא גם היה תופס את זה. אז הוא קורא להשתמש בפלוס, ותמיד, כאילו כמה שיותר, וגם פלוס סימן שאלה, גם כן. כן. טוב, בוא ניתן למיק להתקדם. עכשיו אני מצטער שאתה נוכל להתקדם. כן, אז יש לנו אקספשן. בגדול הרעיון פה שאנחנו עושים היפ בשביל פריוריטי קיו, הפריוריטי זה הדבר הראשון בטאפל, וה... ה-20 וה-20 הוא לא יודע להשוות אותם בגלל, כאילו, הטאפל של ה... זה לא היחידה של 20 שניות, זה היחידה של רעיון עבודה בגוגל. לא, הוא משווה קודם את ה-20 הראשון, ואז הוא מנסה להשוות את המספר האקסה, יחד עם הפידקט, והוא לא יודע להשוות את האקסה עם פידקט, אז הוא צועק שהוא לא עוזב, כי הוא לא יודע לתת הפריוריטי כאילו מי גבוה יותר בהיפ. נכון, הטאפלים שאנחנו עושים השוואה בין הטאפלים, שזה מה שההיפ עושה בשביל להוציא את ה... ההיפ של פייתון הוא מין היפ, הוא תמיד שם את האיבר הכי קטן למעלה, וכשמושכים אותו הוא מסדר את ההיפ חזרה שהאיבר הקטן שוב יהיה למעלה, שזה הוא צריך להשוות ביניהם. אז כשאתם משווים בין טאפלים, עושים סדר לקסיקוגרפי, זה כמו השוואה של סטרינגים בעצם, קודם כל האיבר הראשון. אז בהתחלה, הוא היה אמור להדפיס את הוויקאפ באיזשהו שלב. הוא לא מצליח אפילו להדפיס אותו, כי כשהוא מכניס אותו הוא נתקע. בכל מקרה, מה שהוא עושה, הוא משווה את שני הטאפלים האלה, את להכיל את החתול ולשתות קפה, ובגלל ששני האיברים הראשונים של הטאפלים אותו דבר, אז עכשיו הוא הולך להשוות את שני האיברים השניים, שפייתון 3 לא נותן להשוות בין סטרינגים לאינטיג'רים, דרך אגב, פייתון 2 כן נתן, היה איזושהי תוצאה בלתי מובנת שם, לעשות את זה. הדבר הזה הוא מספר פשוט בהקסה. בסדר? שאלות? דרך אגב, מי שאוהב כאלה, יש את What the fuck Python בגיטאב, אני עכשיו אשלח אם מישהו רוצה עוד כל מיני כאלה. סבבה, אז כמו שאמרתי, זה מהספר, יש שם 30 חידות כאלה, עם כל אחת עם החידה עצמה, מה עם הדפיסה ואיזשהו הסבר, אשמח אם תקנו, ו... אם יש לכם עוד חידות, אז אני חושב כבר על הוורסיה הבאה, אני אשמח אם תשלחו לי ונזכה אתכם באיזשהו קרדיט תכמן. זהו, מקווה שנהנתם. נהננו, היה ממש כיף. כן. תודה רבה. אני רוצה להראות את החידה שלי. תודה רבה. עכשיו שומעים אותי? כן, שומעים אותך. אוקיי, אז זאת החידה שלי. אוקיי.
אני לא יודע מה הספרות בערבית, אבל זה ייתן מספר. אתה אומר שזה כן יקרא את זה? כן, כן, הוא עובד עם יוניקוד. סבבה, אתה צודק. אז כן, הוא מסוגל לקבל ספרות יוניקוד, רק ספרות יוניקוד עשרוניות, כי מסתבר שיש כל מיני תרבויות בעולם שיש להם ספרות לא עשרוניות. זה כאילו mind-blowing לחשוב איך פייתונה מתמודד עם זה. רגע, גם בעברית יש לאותיות ערך. אם אתה יכול לקבל את זה, אני זוכר שיש דרך גם לתת לו את הבייס, ואז אם זה לא עשרוני, אולי הוא כן יקבל. וואלה, נכון. וואט, לא, לא, זה לא בגלל זה, זה לא בגלל זה, זה בגלל משהו, אוקיי, אוקיי. זה איי-פייתון ווינדוס, יש להם סיפור... וואלה, זה עובד. טוב, ספרות ערביות בבסיס 160, גו. כן. לא, לא יודע. זה רק הבסיס 36. השאלה מה יקרה אבל במערכת ספרות לא מבוססת על לא ספרונית כאילו. כן, כן, אז הנה, עכשיו אני אשם ספרות ערביות ואף. זורם. זה זורם. מזרח מערב מה שקורה כאן. בגדול, אם אתה רוצה שהוא ידע כמו פייתון, 0x ו-0o ו-0b, אז אתה נותן לו בסיס 0, ואז לפי ההתחלה הוא גם יודע לנחש את הבסיס. מבין. אז עוד לגבי ספרות יוניקוד, נגיד, אתה הראית בהרצאה שלך, רבק, אתה הראית בהרצאה שלך דברים כמו, אתה משתמש ב-backslash d כדי לתפוס ספרות, וכמה מהדברים שאנשים לא יודעים, זה שזה תופס גם ספרות יוניקוד. אם אני... וואו, זה ממש משגע אותי, האירור הזה. טוב, שנייה, אני קופץ לפייתון רגיל. או שתעבור למערכת הפעלה נורמלית. ידעתי שמישהו יגיד את זה, תודה. כן, אשכרה, תעבור מערכת הפעלה, אני לא מאמין שאתה עובד עם וינדוס. קיצר, אז משהו שהרבה אנשים לא יודעים על regular expressions, זה ש-backslash t תופס לא רק ספרות רגילות, אלא גם ספרות יוניקוד, רק ספרות יוניקוד עשרוניות, אז לא, יש חוץ מ... נראה לי שבאתיופיה יש ספרות לא עשרוניות, אז אותם זה לא תופס. אבל כן, זה תופס את הספרות האלה. ואני אישית חושב שיש פה מקום לבית הבטחה. כלומר, יש הרבה מקומות שחוסמים על backslash d, נגיד, אתה עושה את האתר בג'אנגו או בפלאסק, והם נותנים לך להכניס ספרות ערביות. ואני לא בדיוק יודע איך הם מנצלים את זה, אבל עדיין זה נראה לי כמו משהו שהייתי מעדיף לחסום אותו. בגדול, ביטויים רגולריים המסוכנים, כי אתה לא יודע כמה זמן לוקח למנוע לעבוד עליהם, ויש... מדי פעם איזו חברה מפרסמת שהיה לה דאונטיים בגלל ביטויים רגולריים שלקחו את כל ה-CPU. Cloudflare הייתה לפני שנה כזאת. אז צריך להיזהר איתם באופן כללי, לא רק בדברים כאלה. כן, אז אני אישית חושב שזה מקום לבית הבטחה. אז אני פשוט יש לי מדיניות לא להשתמש ב-backslash t בשום מקום, רק 0 עד 9, כמו שהראיתי כאן, ואז זה מבטיח לך שתופס רק את הספירות 0 עד 9. כן, אתה... אני חושב שיש דגלים ששולטים בזה. מה? אני אומר, אבל אז אתה רוצה להיות רק עם ספרות אנגליות באמת. כן, כאילו, רוב הזמן אתה עושה backslash d, אתה רוצה רק ספרות אנגליות. אם אתה עכשיו עושה איזה URL בג'אנגו. אין לי ספרות אנגליות. אלא נקראות ספרות ערביות. לא, אוקיי, זה מטופש לי כל הספרות ערביות. אני מבין שזה השם הרשמי, כי זה נוצר במדינות ערב, אני מבין את זה. אבל כאילו, במבחן המציאות... המדינות ערב זה המדינות היחידות בעולם שלא משתמשות בזה, אז לקרוא לזה ספרות ערביות זה כבר... זה כאילו זה שם, זה כמו להגיד מרכבה ללא סוס. כאילו זה שם שהיה פעם הגיוני כשהמציאו את זה, הוא טכנית עדיין נכון, אבל הוא פשוט חסר ערך, כי הוא בדיוק ההפך, כאילו לא קשור למציאות של היום, זה הדעה שלי. מה קורה עם נקודה דרך אגב? כי אם אני לא טועה נקודה זה אפס במספרים ערבים? לא, לא, אבל... לא, לא, זה לא נקודה. יש להם יוניקון נפרד לזה. סבבה, 100%. זה גם לא נראה אותו דבר, זה נקודה באמצע. זה נקודה שהולך מימין לשמאל. טוב, טוב, לא ללחוץ על... הספרות ערביות לא הולכות... בערבית בפייתון. אבל אם אנחנו כבר כאן, אז בוא נראה... אוקיי, אוקיי, עוד שאלה. וואי, זאת שאלה מעולה. מה אתם אומרים, האם הדבר הזה יעבוד? כן? אני חושב שאני יודע מה התשובה. בוא נראה. של משתנה. כולנו חושבים שאנחנו יודעים, אבל אנחנו צודקים. אז או שנגיד מה התשובה שאנחנו חושבים, אוקיי, אז... מקסימום נטעה. אני חושב שלא בגלל שזה צריך להיות אלפא נומרי, האידנטיפייר.
צריך להיות סנט אלפא. זה לא יעבוד, כי זה איזה כמספר. זהו, אני מסכים עם שי, בוא נראה. אופה, מגניב. אני כן יכול לעשות X, כן, אם אני מתחיל את זה ב-X, הוא זורה עם זה. לא, אבל אתה נסיע שווה שווה. פרות, הוא מזהה את זה בתור מכנר, לא בתור אלפא. שווה שווה גם לא יעבוד, כי זה עדיין אידנטיפייר, אפילו שזה לא השמה. אבל זה כן נחמד, זה כן מעניין שזה לא מזהה את זה בתור ליטרל. כלומר, פייתון מקבל ספרות יוניקוד בתור... אני חושב שהגדרה של ליטרל שהתו הראשון חייב להיות או אנדרסקור או משהו שהוא... לא, לא, אתה לא מדבר על ליטרל, אתה מדבר על אידנטיפייר. פה הוא מדבר על ליטרל של מספר. כאילו... לא. יש הבדל בין הסטרינג שהוא יודע לעשות לו פארסינג לבין איך שהוא משתמש בהם את הספר. תוך השפה זה רק ספרות הרגילות נקרא להם. כן. טוב, מעניין כמה אנשים הפרחנו כבר עם הדיון הזה, בואו נראה. גם... יש פה פשוט כאלה שבטור ולא מקשיבים את זה. לא מספיק טוב, רם. תמשיך, לא מספיק טוב. מה שמיקי אמר קודם לגבי האינט שמקבל פרמטר שני אפס, בלי הפרמטר השני זה באמת לא עובד. זאת אומרת, בתוך הקוד של פייתון, אם אתה כותב 0xe, אז זה המספר 14, אבל אם אתה מעביר אותו כסטרינג, את 0xe לאינט, בלי לשים את האפס בפרמטר השני, זה לא לוקח. זה באמת לא אותו דבר. בין. טוב, היה כיף. תודה שבאתם כולם. תודה רבה. מקווים שתבואו בעבר. תודה רבה לכל המארגנים והמארגנים. ביי. מי שרוצה להתנדב להרצות, תגיד שחושי לשלוח לי אימייל, אני אשלח לכם את ה-permissions להוסיף את ההרצאה שלכם לבורד. תודה רבה לכל מי שבא. איפה ניתן למצוא את ההקלטה? תודה רבה. אנחנו נפרסם אותה, זה נפרסם אותה גם במיילינג ליסט, גם במיטאפ. אין, אנחנו נפציץ אותה לכל מקום, אתה לא תאבד אותה. תודה רבה. יאללה, ביי לכולם. תודה רבה לכולם. ביי.